בתום דיון סוער אישרה היום מליאת הכנסת בקריאה הטרומית את החוק שיאסור על המשטרה להמליץ לפרקליטות על כתב אישום בתום חקירה. אלירן טל, ערב טוב. כן, ערב טוב ליטל. אין ספק שזה הישג גדול מאוד לחבר הכנסת דודי אמסלם, יוזם החוק הזה, ולמרות ההתנגדות של היועץ המשפטי לממשלה, וגם שלא מעט גורמים בתוך הקואליציה, בכל זאת הוא מצליח להעביר את החוק הזה היום, בשעות הצהריים, בקריאה טרומית. יש עוד כמה שלבים עד שהוא יאושר בקריאה שלישית, אבל זו התחלה לא רעה בכלל עבור חבר הכנסת דודי אמסלם, שיכול לסמן וי על החוק הזה. חוק נוסף שעובר אגב, הוא חוק היועצים המשפטיים של חבר הכנסת אמיר אוחנה, שבעצם מאפשר לכל שר לבחור בעצמו את היועץ המשפטי של משרדו, ולא לקבל פקידים שכבר נמצאים במשרדים האלה שנים רבות. גם את החוק הזה היועץ המשפטי לממשלה לא ממש אהב, והוא כנראה ייאלץ לקבל אותו בכל מקרה. בנוגע לחוק ההמלצות, חברת הכנסת רחל עזריה מכולנו התנגדה לחוק הזה. חבר הכנסת בני בגין פשוט נעדר מהמליאה, אבל בכל זאת הוא הצליח לעבור. כמובן, קדם לכך גם אימות לא פשוט של דודי אמסלם הפעם מול חבר הכנסת יאיר לפיד. בואו נשמע. חבר הכנסת אמסלם, תענה לנו על שאלה אחת. אחת. למה עכשיו? למה עכשיו החוק הזה מגיע? את מי אתה מרמה? את עצמך? את הבניין הזה? נו באמת. שלחו אותך. ראש הממשלה פוחד מההמלצות ושלח אותך. אתה שליח. תן לנו כבוד. תן לנו כבוד. אנחנו לא כמוך. תן לנו כבוד. אף אחד לא שולח אותנו.